טוב, הגענו לשכונה שנקראת דפני, זו שכונה שהיא למעשה למשפחות ממעמד בינוני, בינוני נמוך, יותר קרובה לים, לא סטודנטים, וקרובה גם למרכז אתונה, יש לה שתי תחנות מטרו במרחק של 6-8 דקות הליכה, וזו עסקה מאוד מאוד מעניינת. יש פה דירה שהיא מפוצלת לשתי דירות, אתם רואים? דלת אחת, דלת שנייה, דירה של 100 מטר, שרוצים אליה 75 אלף יורו, אבל היא לא משופצת, זה הסלון, ורחוב מאוד מאוד שקט, בניין של שתי קומות, מרפסת היקפית לכל הדירה, כמו שאתם רואים. אז זו דירה אחת, ומפה יש עוד חדר, ופה אפשר לפצל אותה כבר, לדירה השנייה, ולהפוך את המטבח לדירה השנייה. יש פה גם מרפסת נוספת, זאת אומרת יש פה כיווני אוויר, ומסדרון ועוד חדר, ושירותים אמבטיה, ובשיפוץ כללי זה אמור לעלות משהו כמו 18 אלף יורו לשפוץ.